שלישית. יאללה, בואו נתחיל. כולם בבקשה, אני ממש אשמח אם תפרגנו בלייק, ובסאב. אני משקיע מאוד על הערוץ לזה מטרה חדשה להגיע ל1,000 מנויים. ובלה בלה בלה, לא מעניין, בכוונה עשיתי את זה. גרמן בליבה, זה של חבר שלי שאומר לו. אוקיי, כאן יש לנו הגרנדה שוקולד של, אם אתם לא רואים, 52 מיליון. לא סקסיקוליטוס, 66 מיליון, 84 מיליון צ'יקלטר השוקולד. ופה גולת הכותרת, כאן יש לנו פה דול שוקולד עם ברק וקרח. פה, רגע, אני אנסה להדגיש לכם את זה. פה. וגם פה יש לנו דול ריינבו עם ברק. זה מביא 138 מיליון, שניהם מטורפים. אוקיי חברים, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד בדיחת מכונה גרועה, אבל יכול להיות שיצא לי כאן משהו טוב, תגידו את השם שלכם, ואולי אני גם אשחק איתכם בזמן הזה. אז יאללה, תנו סאב ולייק ויאללה ביי.